אוקיי, אנחנו ממשיכים בהסתברות, והפעם אנחנו הולכים לעשות הוכחה בנושא התפלגות פואסונית, שאומרת לנו שאם יש לנו שני משתנים פואסונים שמתפלגים פואסונית, x ו-y, שהפרמטרים שלהם הם למדה x ולמדה y בהתאמה, אז גם הסכום, גם x ועוד y, גם זה יהיה משתנה שמתפלג פואסונית עם הפרמטר למדה x ולמדה y, וזה אנחנו נרצה להוכיח, כן? את החץ הזה כאן. שוב פעם, אם x ו-y מתפלגים פואסונית עם הפרמטרים האלה, אנחנו רוצים להראות שגם הסכום שלהם מתפלג פואסונית עם פרמטר שהוא סכום הפרמטרים של המשתנים. אז בואו נסתכל על פונקציית ההסתברות של x ועוד y שווה ל-n, ונראה שפונקציית ההסתברות הזאת היא מהצורה של פונקציית הסתברות פואסונית, ולכן נסיק שהסכום מתפלג פואסונית. אז אם אנחנו מסתכלים על x ועוד y שווה n, על ההסתברות, אז אנחנו יכולים לומר שזה שווה לסכום של i שווה 0 עד n, של px שווה i, וה-y שווה השאר, כלומר n פחות i, כן? עכשיו, x ו-y הם בלתי תלויים, ולכן אפשר לכתוב את ההסתברות הזאת ככפל בצורה i שווה 0 עד n של px שווה i כפול p של y שווה n פחות i. יפה. עכשיו, בוא נפתח, הרי אנחנו יודעים ש-x ו-y מתפלגים פואסונית, אז אנחנו יכולים לפתוח את זה. סכום i שווה 0 עד n, x שווה i, אנחנו יודעים שההתפלגות פואסונית היא מינוס ל-e בחזקת מינוס למדה, זה e של x, כן, זה הפרמטר של x, כפול למדה בחזקת i חלקי i עצרת, כפול, מה קורה לנו ב-y? ב-y קורה לנו e מינוס למדה של y הפעם, כפול למדה בחזקת n מינוס i חלקי n מינוס i עצרת. יופי, עכשיו שימו לב. ה-e'ים האלה הם בחזקת משהו שאין לו עניין ב-i, כלומר, אנחנו יכולים להוציא את זה מהסכום, ואז נקבל e מינוס למדה x ועוד למדה y, נכון? עכשיו נשאר לנו פה הסכום, i שווה 0 עד n, של מה? של למדה בחזקת i חלקי i עצרת, כפול למדה בחזקת n מינוס i חלקי n מינוס i עצרת. יפה. עכשיו, שימו לב. קורה פה, קודם כל זה למדה x וזה למדה y, שרחתי לכתוב, כן, יש הבדל בין הלמדות האלה, אנחנו לא יכולים לחבר אותם. עכשיו, שימו לב. פה במחנה יש לי i עצרת, פה במחנה יש לי n מינוס i עצרת. אם היה לי במונה גם n עצרת, אז תסתכלו. n עצרת חלקי i עצרת כפול n מינוס i עצרת, זה שווה למה? זה שווה בדיוק ל-n בחר i. ואנחנו רוצים שזה יהיה, למה? כי אז נוכל להשתמש ב... אני שכחתי את השם של זה. בכל אופן, אנחנו יכולים לכתוב את זה בצורה הזאת. אם מינוס למדה x ועוד למדה y, עכשיו, אם נכתוב פה 1 חלקי n עצרת, אז בתוך הסכום נוכל להוסיף n עצרת כמו שרצינו, i עצרת כפול n מינוס i עצרת. כפול למדה xi, למדה y, n מינוס i. ואז אנחנו נגיע לבניום של ניוטון. כן, נזכרתי בשם. אז e מינוס למדה x ועוד למדה y, 1 חלקי n עצרת, של סכום של n בחר i, i שווה 0 עד n, של למדה xi, למדה y, n מינוס i. עכשיו אתם רואים פה את הבינום של בינום של מה זה? למדה x ועוד למדה y בחזקת מה? n, זה בדיוק פתיחה של הבינום. לכן מה קיבלנו? e מינוס למדה x ועוד למדה y כפול למדה x ועוד למדה y בחזקת n חלקי n עצרת. אבל מה זה כל הדבר הזה? זה בדיוק התפלגות פואסונית עם הפרמטר למדה x ולמדה y. כן? לכן מה קיבלנו? קיבלנו שהמשתנה x ועוד y עבור זה עם פרמטר זה והפרמטר הזה, הם מתפלגים פואסונית עם הפרמטר למדה x ועוד למדה y, כלומר סכום הפרמטרים של שני המשתנים בנפרד.
והנה, קיבלנו את ההתפלגות הפואסונית שאנחנו רצינו. אז לסיכום, הראינו שאם יש לנו שני משתנים מקרים שמתפלגים פואסונית עם פרמטרים למדה x ולמדה y בהתאמה, אז הסכום שלהם גם כן יתפלג פואסונית, והפרמטר של הסכום הזה יהיה סכום הפרמטרים של כל פרמטר בנפרד, והראינו איך אנחנו עושים את זה בעזרת הסתכלות על נוסחת ההסתברות שיוצאת כמתפלגת פואסונית. תודה רבה לכם, יש תיקונים מהעוד התוספות, בבקשה לכתוב, כעת לאוניברסיטה הפתוחה, משם אני מתבסס, הדברים שלי מתבססים.